סטפניה מאמו מאמו סטפניה. אני כבר מזהירה אותך, תיזהר, דני נודלמן בשטח, זה אתה צריך להיות במתח. כן, אני צריך להיות במתח, את לא במתח שהוא בשטח? ממש לא, הכי כיף לי בעולם. הפרזנטורים של מותג האופנה רנואר ירדו עד למצפה רמון בשביל לגלות שהם לא מצטלמים לקמפיין לבד, ובני משפחתם הצטרפו אליהם לסשן מיוחד. תשמע, אנחנו מצטלמים פה היום קמפיין פרסומת לחג, ואני לא יודע מי הגאון שהביא את ההברקה, אבל לכל פרזנטור יש כמה נציגים מהמשפחה. פתאום קיבלת אנרגיות כאלה שוואו, חיכיתי רק להם שהם יבואו, אתה מבין? אז אני, זה משהו כאילו שהוא כבר הרבה מעבר לעוד יום צילום. בא לי לחבק אותם כי פשוט קר להם, אבל הם כל כך מקצועיים, עושים את העבודה כמו שצריך. ממש. תקשיב, זה כיף, זה חוויה. קודם כל הנסיעה לפה, אני סיימתי ללמד, והרגשתי בטיול שנתי, אבל היה לי מה זה כיף עם האימהות, והיה צחוק. איך זה לפגוש את ההורים האחרים? נהדר, אני מרגישה שאנחנו ככה ו... הם כבר התאחדו להם, כן, הם לא. עשו לנו סלפים ביחד. אמא של עדן כבר רוצה לארגן טיול לאיטליה ביחד. התרגשו? ברור, אני בהלם שהם פה. אני קצת רוצה שמישהו מהמשפחה יראה כאילו כמה אני עובדת קשה ו... מה? איזה זלזול הזה? מה, היא לא עובדת קשה? עובדת קשה מאוד, קשה מאוד. רק קצת באבוקדו יותר קשה אבל. זה היה כזה, אמא רוצה להשתתף בפרסומת החדשה של רנואר? כן. מתי, איפה אני בא? ככה. זה מרגש שההורים באים לראות אותך? מאוד. זה פעם ראשונה בעצם שאנחנו ביחד על סט. איזה קושי יש בבת מפורסמת? בעיקר... ילדים באים... בעיקר קשה מאוד לשבת איתה ולשתות כוס קפה בלי שכל העולם מתערב ושואל ורוצה להצטלם. אבל גם עם זה לומדים לחיות. הם מתעדכנים כזה באינסטגרם, לראות דברים שהוא מעלה, תגובות שכותבים לו. אני כל הזמן על זה. יש דברים שאתה נגיד מגלה דרך האינסטגרם? פתאום יש לו איזה זוגיות חדשה, תפקיד חדש? לא, בדרך כלל אנחנו יודעים לפני... כאילו, הוא משתף אותי. הוא משתף אותם, זוגיות הם ידעו לפני, זה לא שהם פתחו אינסטגרם וראו זוגיות. למשל ראית שהיה לא נכון או שיצבן אותך אפילו? שיצבן אותי? כן, שהוא לא רוצה להיות, כאילו שהוא לא רוצה, ברק לא רוצה להתגייס, הוא לא רוצה להתגייס, הוא חיכה להתגייס, לתרום, אתה מבין? כאילו, יש דברים שאני... בתקופה זה הרגיש, כי מצד אחד, שמה, יש לי קריירה בינלאומית וחול והטלטלים וזה, ומצד שני אני כן רוצה להתגייס, אבל הצבא פשוט, הייתי חייב להוריד את השיער, אז בסופו של דבר הבנתי את זה, אבל אותו אנשים תמיד אוהבים לכתוב, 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 לכתוב. משפחה עוקבת אחרייך, רואים הכל באינסטגרם וזה. לפעמים יש, את יודעת, דברים שהם קצת יותר פרובוקטיביים, יש איזה שהם תגובות אחרות. עמים, התרגלו. התרגלו, כל טוב. לא, אין לי ממש באמת שאין לי שום בעיה עם זה. כאילו, אני מאוד אוהבת את מה שהיא עושה וגאה במה שהיא עושה, ואני חושבת שזו החלטה שלה, היא בן אדם בוגר, והיא יכולה להחליט בעצמה מה נכון לה ומה לא נכון לה. ואני איתך, אני איתה לאורך כל הדרך, באהבה גדולה. מי עוד דומה? אני יוצאת המשקפיים. לאן נכנסת? מי לוקח את הקרדיט? אני יוצא מהפריים של חולקות אם, אני לא מתערב בזה. הוא גם נבחר אצלנו לגבר הסקסי לפני שנה. איך הגבתם לזה? זה היה כאילו, כמו שזה היה כיף ומרגש, זה היה כזה מוזר שזה פתאום כזה, כן, קצת הלם כזה. למרות שהוא תמיד ידע משהו חתיך, סליחה שאני... אבא, מה אתה אומר? מה, לגבר הסקסי? גאווה גדולה. אמרת, זה הבן שלי, דומה לי. אמרו לי לבד, לא צריך, לא שדומה לי, לא, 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 לא. בוא, בוא, קרדיט לא שלי בשום דבר, בוא נרגיע. הכל זהו, שהוא נבחר, קיבלתי הודעות. באמת בבית, הוא שחקן עכשיו. לא, שחקן. הוא שחקן, בבית. שומר על שלום בית עכשיו. בבית, הוא הולך בחוץ כמו טווס. עומר, איך את מסכמת את היום הזה? שבעצם אנחנו רק בהתחלה שלו אפשר לומר? היה קר, היה לא פשוט. אבל זה שאבא הגיע זה מבחינתי כאילו הדובדבן שבקצפת ואיזה כיף ואבוש, יאללה, דוגמן מן המניין דני! דני המלך! כל הילדים שלך בעצם דוגמנים היום, איך ההרגשה? נהדרת, מרגישה שהצלחתי כן, בסיצור קוטור